בית חולים עין גדי ההיסטורי, שנות ה-20 של תל אביב, כאן טיפלו גם ברצח ארלוזורוב, טיפלו בו באנשי המאורעות, ועוד כהנה וכהנה, שימו לב למגדל הצריח, לבלקונים המיוחדים, העמודים עם העיצובים המעודנים. בית ברסקי לשעבר, ו... בואו נהנה, נשאל מהרחוב, רחוב מה זה? תל אביב, יותר למעלה לכיוון אף אדם, ורוצים לכיוון התחתון, לכיוון R&B.